120 בחורים מאבדים את הבית שלהם. כשלמדתי בישיבה קטונה, הכל היה לי יבש ומרגיז. פחות הרגשתי את החום ואת האהבה. הצוות בישיבה קטנה אף פעם לא הסתדר איתי. תמיד חיפשו אותי בדברים הקטנים. פתאום אני מוצא את עצמי נשאב ונסחף. פתאום אני מרגיש את עצמי בתוך משפחה תומכת ואוהבת. מרגיש שיש לי פה אבא נוסף. הישיבה עברה לפני חצי שנה שריפה, אבל עזבו את זה. אני בטוח שלא הכי נעים שאתה מתקלח ונופל עליך פשוט תיח מהתקרה, או מים לא הכי נקיים. הוצאנו מעל 1,000 אברכים כבר בישיבה ב-16 שנים של האברכים שמפארים היום כרמים בישיבות, כראשי כוללים. שהמאפיין המרכזי ביותר של ישיבתנו, הישיבה הגדולה תורה דוד, הוא החיבור הבלתי רגיל שיש לבחורי הישיבה בחלקים הפנימיים בעולמו של בחור, להווי חיי הישיבה ולצוות רבני הישיבה. יש משפחתיות שאין בשום מקום אחר. שהמצב הוא שצריכים להמשיך הלאה להחזיק את הישיבה. השכירות ומצד אחד אין את הדתות, והמצב הפיננסי של הישיבה קשה לנו להחזיק אותו. אפילו לספקים אין לנו מה לשלם. השכירות היה חודשים מסוימים שכבר לא היה לנו אפילו איך לשלם להם. אנחנו רוצים וקוראים מפה לכל אחינו בני ישראל, כל אחד לרתום את עצמו למען המטרה הגדולה, להציל את הבית, את הישיבה שהיא בית, את הישיבה שהיא משפחה. זו ישיבה מיוחדת שאין הרבה ישיבות כאלה שדואגים לבחורים ואכפת להם לא רק לגדל אותם בלימוד, אלא לבנות את האישיות שלהם ואת המידות שלהם. אז בוא תהיה שותף בהצלה גדולה של ישיבה מיוחדת, שזכות הזאת ודאי תעמוד לך ולכל זרעך עד עולם, וכל מי שמשתתף יתברך בכל הברכות שכתובות. מתחנן אליכם, אל תיתנו לבית שלנו ליפול. תחליקו ממש כאן בקישור ותצילו לנו את הבית. זה תלוי רק בכם.